רגע, אני יכול לעוף? היי לכם, זה אני שוב, ניק. רציתי להדע אתכם שפתחתי שירת דיסקורד והוא כולל... רגע, שנייה. תמונות מתשות, תמונות מקוללות, NSFW. דיבורים מצליניים, לא יודע, כמו פוליטיקה וכאלה, אהבה עצמית, אני תמיד כאן כדי לאהוב אתכם. גיימרים אמיתיים, מיינקראפט. להטאבים, היי. מהשני סמים, לא, פנאטים. תביאו לי את הפנאטים, ונט. אתם יודעים, כדי לספר על היום המדהים שהיה לכם. וכמובן שזה לא יהיה שרת שלי, אלא אם כן יהיה סקשן נפרד לשליחת ציורים. ושם אתם יכולים לשלוח ציורים, לשלוח NSFW, ציורי NSFW, לשלוח ציורי גור וויילנס, לשלוח ציורי פוריז, ו-Works in Progresses. וגם בנוסף, אם תרצו לדבר איתי, ב-Voice Call יש גם את האפשרות הזאת. אז אם אתם מעוניינים להיכנס לשרת הדיסקורד שלי, יהיה לינק בתיאור של הסרטון. עכשיו, כדאי שאני אכסית את הספר. בנוסף לכך, פתחתי קומישנס. אם אתם לא יודעים מה זה קומישנס, זה בעצם אומר, אתם נותנים את הכסף שלכם, ואני מציע לכם ציור. אז אם אתם מעוניינים גם בזה, יהיה לינק לחנות ציורים שלי בתיאור של הסרטון. אגב, אם אתם מעוניינים בציור, בבקשה, תבדקו את הקומישנס אינפו שלי בחנות הציורים. תודה רבה לכם שצפיתם. אל תמותו. ירושלים.